נעשה את זה בקצרה. בקידוש של ליל פסח יש לנו כמה שינויים מקידוש של כל השנה. א', שאנחנו לא נוטלים ידיים יד אחרי, ב', שאנחנו עושים אותו על יין או מיץ ענבים ולא על פת, ג', אנחנו צריכים לשתות בעצמנו את כל הכוס ולא להסתמך על השליח ציבור, על עורך הסדר, ודבר רביעי, בליל הסדר הקידוש צריך להיות דווקא בלילה ואי אפשר לעשות אותו ביום, זה בשונה משבת. עכשיו, כשאנחנו נכנסים קצת יותר לעניין הקידוש, אומר הרבי הרש"ב, מבחינתי המילה טבע זה מילה גסה. למה זה מילה גסה? מפני שהמילה הזאת גורמת, המילה הזאת היא גורמת לאדם להתחיל לחשוב שכל הדברים שקורים מסביבו קורים מאליו וממילא, וזה שקר וחזב, מפני שהטבע הוא בעצם ניסים שכל הזמן מתחדשים מחדש, גם זה שהשמש עולה כל בוקר זה לא טבע, זה נס מחדש כמו נס של קריאת ים סוף, כמו שזה משונה, גם זה משונה, רק אנחנו התרגלנו אליו, לכן המילה טבע היא מילה שיכולה לטשטש ולבלבל את האדם, לכן אנחנו בכל איפה שיש לנו רק אפשרות מכניסים את המילים זכר ליציאת מצרים, מפני שיציאת מצרים הייתה נס גלוי, אי אפשר היה לצאת ממצרים, ובכל זאת העם הזה יצא, ו-60 ריבו יצאו, ויותר מ-60 ריבו, זה רק היה מגיל 20 עד גיל 60, אז לכן אנחנו מזכירים לעצמנו כל הזמן, היה יציאת מצרים, כל החיים מסתובבים סביב יציאת מצרים, כל העולם הזה נמצא בעצם סביב ניסים, גם הדברים שנראים לנו בטבע. כעת אנחנו ממשיכים צעד נוסף בתוך הקידוש, בתוך הקידוש יש לנו משפט, קידוש של מועדים, קידוש של החגים, אנחנו תמיד מזכירים בו, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. עד שזה הפך להיות מטבע לשון, שאנשים מאחלים אחד לשני, מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. אז מה זה מועדים לשמחה? מה פירוש המילה שמחה בלשון הקודש? ומה פירוש המילה ששון בלשון הקודש? אז מוסבר בחסידות ובקבלה, שהמילה שמחה משמעותה שמחה פנימית. זאת אומרת, אתה יכול לראות בן אדם, על הפנים שלו אתה יכול לא לראות כלום, אבל הלב שלו כולו מתרונן וכולו שמח בצורה יוצאת מן הכלל, זוהי שמחה, שמחה פנימית. מהו ששון? ששון זו שמחה שכבר באה החוצה. אתה רואה קודם כל שהפנים שלו בצבע צהוב. דבר שני, אתה רואה חיוך על הפנים שלו. דבר שלישי, זה יכול להגיע אפילו לריקוד שהרגליים שלו כבר עוקדות מרוב שמחה. זה ששון. עכשיו, פעמים מסוימות בתנ״ך כתוב ששון ושמחה הגיעו, יש פסוק כזה בתנ״ך, ויש מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, מדוע כאן אנחנו אומרים את השמחה קודם ורק אחר כך את הששון, ופעמים אחרות אנחנו אומרים את הששון קודם ואחר כך את השמחה, אומרת החסידות דבר מדהים, אנחנו רוצים את חג הפסח שיהיה לנו ראש לכל השנה כולה, שהשמחה שלנו לא תהיה נובעת מסיבות חיצוניות. אני יכול לשים מוזיקה שגורמת פשוט לכל ההורמונים בתוך הגוף לרצות לקפוץ ולהשתולל. אפשרי, אפשרי להגיע לשמחה, לא כתוצאה מאיזשהו רצון פנימי, מאיזושהי תחושה פנימית, אלא להגיע לשמחה מסיבות חיצוניות לחלוטין. זה נקרא שהיה קודם כל ששון, שמחה חיצונית, והיא הביאה לשמחה פנימית. השמחה הפנימית שבאה כתוצאה מהססון היא שמחה חלשה, היא לא שמחה חזקה. ועל זה אנחנו אומרים שהמועדים לשמחה, אנחנו רוצים שהמועדים שלנו ייתנו לנו קו לכל השנה כולה, שהשמחה שלנו היא קודם כל פנימית, וכל כך עולה וגודשת כמו כוס קידוש, ששופכים ושופכים ושופכים עד שנשפח החוצה, אז קודם כל זה שמחה, ועד שבסוף גם החיוך על השפתיים, עד גם הריקוד ברגליים וכיוצא בזה, שהחיצוניות, החיצוניות לא תביא לפנימיות, אלא שהחיצוניות תינוק, היא תקבל מהשמחה הפנימית שיש בתוכנו, וזה בעצם הבסיס שאנחנו מאחלים לעצמנו, ואנחנו הולכים איתו בזמן הקידוש. עכשיו, יש דבר מעניין בכל ההגדה של פסח. משה רבינו היה בעצם בתפקיד מאוד מרכזי בתוך כל יציאת מצרים. הכל זה בעצם מסתובב סביב משה רבינו. ההליכה לפרעו, המכות, פשוט הדמות הזאת נשמטת לחלוטין מהאגדה של פסח. דפדפו מההתחלה ועד הסוף, לא תמצאו את משה רבנו נמצא שם, וזה דבר שהוא נורא מפתיע ומאוד מאוד מקומם אפילו. יש אז המון פרשנויות, אני רוצה להתייחס לפרשנות אחת. מדוע משה לא מוזכר באגדה? אז אחד המפרשים אומר תשובה פנימית, אומר תראה, משה רבנו
שייך לגאולה של מצרים, אבל שייך לגאולה של הגוף. משה רבנו הוציא אותנו ממצרים, את הגוף שלנו הוציא ממצרים. הקדוש ברוך הוא, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, הוא הוציא אותנו, מה שנקרא, את ההוצאה הרוחנית, את הגאולה הרוחנית הוא נתן לנו. זה כמו שאומרים, אפשר לומר שמשה רבנו הוציא אותנו מהגלות, והקדוש ברוך הוא הוציא את הגלות מאיתנו. זאת אומרת, היה פה איזשהו אלמנט, איזשהו אלמנט רוחני שהיה כאן אלוקי. לכן, בכוונה תחילה, לא מדגישים ולא מתארים את שמו של משה רבינו בהגדה, מפני שרוצים להדגיש לעצמנו ולכל החיים שלנו, לדורותינו ולחינוך כל העתיד שלנו, שהאמת, האמת היא שמה שהכי הכי חשוב זה הדבר, הראייה הפנימית, הראייה הרוחנית. ואת זה מצא לנכון הבעל שם טוב ללמד את התלמידים שלו בסיפור המפורסם, שהוא אמר להם, תדעו לכם, הכל נמצא בראש, הכל תלוי בראש של הבן אדם, בתפיסה הרוחנית שלו. לא איפה הוא נמצא, אלא איך הוא רואה את המקום שבו הוא נמצא. אז הוא לקח אותם פעם, הראה להם את הסיפור ידוע לכולם, הוא הראה את השואב מים של העיירה, שיום אחד הוא כולו במפח נפש, ואיזה חיים, ואיזה כובד של מים, ואיזה עלייה, ואיזה אנשים תרחנים ותורדנים, ולא מרוצים ממה שעושים להם, ומצד שני, מחרת, איזה זכות זאת, להביא מים חיים ליהודים, איזה חיים, איזה זה, והוא כולו מאושר, זרימת הדם כמו שצריך, הלב דופק כמו שצריך, הכל טוב. אמר הבעל שם טוב לתלמידים שלו, תדעו שגלות וגאולה, צרה או צוהר, זה לא מה שבאמת מתרחש במובן הפיזי, אלא מה אתה חושב בראש. זאת אומרת, הגאולה המחשבתית עם זו שתופסת. וזה המסר שאנחנו רוצים להעביר בחג הפסח, ולכן לא מזכירים את משה רבינו, משום שמשה רבינו נתפס כמי שגאל אותנו בגאולה חיצונית גשמית, ואנחנו רוצים להגיד שהגאולה האמיתית היא הגאולה הרוחנית. וזו הסיבה שאמר הרבי הרשב לבן שלו, עוד ביותו ילד, לרבי הרייץ, אני מבקש ממך, בליל הסדר תבקש רוחניות, אל תבקש גשמיות. לכל זמן יש את העת והמזל שלו, מה אתה יכול להעביר, מה אתה יכול, כמו שאומרים, לגלות בו. בליל הסדר זה זמן של רוחניות, משום שאנחנו מבטאים יותר את הגאולה הרוחנית ופחות את הגאולה הגשמית, משום שמה שנוגע זה איך שאני תופס את העניין. עכשיו יש לנו דבר מעניין, שאנחנו מתחילים את ליל הסדר בעצם עם מצווה דרבנן, שזה מצוות ארבעת הכוסות. אנחנו מתחילים את הקידוש עם הכוס הראשונה, אחר כך ברכת גאל ישראל לכוס השנייה, אחר כך ברכת המזון השלישית, ואחר כך אחרי הלל נרצה את הכוס הרביעית. ופה אנחנו לא מבינים, למשל, לפני שאנחנו אוכלים את המצה, אנחנו נברך ברכה נוספת. לא נברך רק המוציא לחם מן הארץ, כמו שמברכים לפני אכילת לחם תמיד, אלא נברך גם כן אשר קידושנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. אז מוסיפים ברכה על המצווה הנוספת שיש לנו, שציווה אותנו הקדוש ברוך הוא בערב תאכלו מצות. נשאלת השאלה מדוע על ארבעת הכוסות אנחנו לא מברכים ברכה, למה ארבעת הכוסות לא ראויים לתת עליהם את הדעת, לתת עליהם איזושהי ברכה מיוחדת, למה הם לא, למה המצה כן וארבעת הכוסות לא, יש הרבה מצוות דרבנן שאנחנו מברכים עליהם. אומר אחד הראשונים, בעל ספר הרוקח, אומר, הוא גם מקובל גדול היה, הוא אומר, תשמע, ארבעת הכוסות לא עושים אותם ברצף, כמו שהזכרתי, קידוש, אחרי קידוש יש לנו את כל אמירת האגדה, ורק בסוף אמירת האגדה אנחנו עושים את הכוס השנייה. אחר כך בסוף הסעודה, אחרי ברכת המזון, את הכוס השלישית, ואחר כך בסוף ההלל נרצה את הכוס הרביעית, אז ישנם הפסקות. וכאן הוא מגלה לנו סוד גדול. ברכה זה מלשון המשכה. בכל פעם שאתם רוצים שיהיה לכם איזו המשכה רוחנית וברכה מלמעלה, אתם צריכים לעשות את הדברים ברצף. דברים שנעשים ברצף, אפשר שבסופם יהיה ברכה. אבל כאשר אתה עושה דבר עם הפסקות, אז יכול להיות שזה באמת מצווה נחמדה מאוד, כוס ראשונה, כוס שנייה, כוס שלישית, כוס רביעית, אבל להוריד המשכה מיוחדת, ברכה מיוחדת, כתוצאה מהמצווה הזאת, אין לך. לכן מאוד מאוד חשוב, לא רק לא להחמיץ את המצווה, שמצווה הבאה לידך, תעשה אותה מיד, אלא גם שתשתדל שכשיש לך מצווה, אל תעשה אותה למקוטעים. הרצף הוא מאוד חשוב, הרצף בלימוד הוא חשוב, הרצף בתפילה הוא חשוב, הרצף במעשים טובים הוא חשוב. בכל תחום בחיים שלנו, כשאנחנו נכנסים אליו טוב, זה רק כאשר אנחנו
בעצם עושים את הדברים ברצף, ולכן זה הסמל, זה הרמז. אנחנו לא מברכים ברכה מיוחדת על ארבעת הכוסות, בגלל שזה לא בא ברצף. עכשיו אנחנו מגיעים למה נשתנה. המה נשתנה, אנחנו שואלים ארבעה קושיות, בזמן שבית המקדש היה קיים, היו שואלים חמש קושיות, היו שואלים גם כן על הקורבן פסח שאוכלים, בעזרת השם אנחנו מקווים לזכות גם השנה כבר לברך את הקושייה החמישית גם כן. אבל הקושיות, לפי הסדר המקובל בחב"ד, זה שואלים על הכרפס, שהוא בא ראשון, אחר כך שואלים על המצה, אחר כך שואלים על המרור, ובסוף מסובין, למה אנחנו מסובין? כל אחת מהשאלות הללו, אם נתבונן בהן, קשורה באופן ישיר לגלות. כרפס, כרפס זה סמך ריבו, עבדו עבודת פרך במצרים, זה הנוטריקון של מילה כרפס. מצה היא לחם עוני, שהם יצאו ממצרים ולא הספיקו, כמו שאומרים, אז יש פה את העניות, יש פה את אלמנט העניות. אחר כך מרור, אני לא צריך להרבות שמרור זה גלות. ומסובין זה לבוא ולהגיד, עד עכשיו אנחנו היינו, כמו שאומרים, עבדים, ועכשיו אנחנו מסובים, אבל אתה מבטא בעצם את הגלות בתוך כל הסיפור הזה. על ארבעת הכוסות, כמו שאני הדגשתי, אין שום שאלה, מוריי ורבותיי. ארבעת הכוסות מלוות אותנו מתחילת הסדר ממש ועד סופו. והן הולכות לפי סדר עם תחנות, יש לנו כמה תחנות. מדוע על ארבעת הכוסות אין לנו שום זכר בשאלה של מה נשתנה? מישהו מכם זוכר שבאחד הלילות באמצע השנה יושבים ושותים ארבע כוסות לפי סדר הסעודה? אפילו בשמחת תורה או בפורים ששותים, לא שותים אותם לפי סדר, אז מדוע אין שאלה על ארבעת הכוסות? זו שאלה שהמפרשים שואלים אותם. והתשובה שהם נותנים היא תשובה פסיכולוגית ממדרגה ראשונה. הם אומרים, תראו. את הדברים, ארבעת הכוסות הם לא סמל לגלות, כמו שאמרתי, הכרפס, המצה, המרור, המסובין, אלא הם סמל לגאולה. והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי. כל גאולה של בן אדם, האדם שוכח אותה בטיק טק. הוא לא שואל שום שאלות, כשמביאים לו מתנות, הוא שואל למה הבאתם לי, הכל מגיע לו. אבל כשמגיע איזה משהו לא טוב, למה מרור, למה כרפס, למה מצה, למה עד עכשיו אנחנו לא ישבנו מסובים, למה עכשיו אנחנו ישבים מסובים, למה קורבן פסח וכיוצא בזה. כשלא טוב, אנחנו פותחים את הפה, כי הלא טוב בחיים צבוע בצבע כאה בולט. ואילו הטוב בחיים, אפילו שהוא מאוד משמעותי, אנחנו לא רואים אותו, אנחנו לא מתייחסים אליו, משום שהוא נראה לנו נורא נורא שטחי, הוא נראה לנו מלמעלה, מתרגלים אליו נורא מהר, בא ליל הסדר ואומר, תשמעו, זה לא תקין. את השאלות אני אכניס לכם בגלות, אבל תשימו לב שהדבר הכי מרכזי, אמנם מדי רבנן, אבל הכי מרכזי בליל הסדר, שזה ארבעת הכוסות, אתם לא שואלים, נראה לכם בסדר? נראה לכם פייר? נראה לכם צודק? תתחילו להביט. להסתכל ולהבחין, גם על הדברים הטובים, לא גם אלא בעיקר על הדברים הטובים שאופפים אותנו במשך החיים שלנו, ואז אנחנו נבחין שבעצם אנחנו מלאים גם בדברים טובים, גם בדברים גאולתיים, עוד בתוך הגלות, עדיין יש לנו הרבה דברים חיוביים וטובים שאנחנו יכולים לשמוח בהם, להודות עליהם, להגיד הלל נרצה לקדוש ברוך הוא עליהם, ואז אנחנו מסתכלים על הדברים בצורה אחרת. בכל שנה, כשאני מדבר על ארבעת הכוסות, תמיד יש שאלות מרובות ודווקא מעזרת נשים. הרב, חייבים לשתות את כל הכוס, באמת, ויין דווקא, ואולי מיץ. למה זה תמיד מעורר בפליאה? השלה הקדוש אומר שארבעת הכוסות מכוונות כנגד ארבעת האימהות. זאת אומרת, יש פה איזושהי שייכות מיוחדת דווקא לנשים. זה כנגד שרה, ורבקה ורחל ולאה, והוא גם כן מסדר את זה, לכוס הקידוש אנחנו אומרים כי בנו בחרת, ואותו נקידשת מכל העמים, ושרה אמנו הייתה מגיירת את הנשים, ואחר כך רבקה, הוא מסדר את כל השלה הקדוש, השלה הקדוש. נכון, י' ניסן זה היורצייט שלו באמת. שלו ושל הרמב"ן, יום הולדת של הרב. אז השלה הקדוש אומר שזה בעצם שייך לנשים, ותמיד שאני אומר את זה לנשים, אז הן מקבלות, כמו שאומרים, חשק, לקיים את המצווה הזאת בידור. אבל בואו ננסה רגע לחשוב עוד פעם, מהפן הפסיכולוגי, דווקא אדם שהדבר הכי שייך אליו, לולא שהוא שמע שהשלה הקדוש ככה אומר, אבל הטבע זה של כולנו, זה לא טבע נשי דווקא, זה טבע לכל היצורים, לכל בני האדם. דבר ששייך לך,
דבר שהוא באמת שייך לנשמה שלך יותר, יכול להיות אפילו נקבע בשבילך, יכול להיות שהוא בא לעולם בשבילך, דווקא הדבר הזה נראה לך, מה זה שייך אליי? זה קשה, זה לא נעים, זה לא נוח, זה לא טוב. הבאה האגדה ומספרת לנו את זה, תדעו לכם שאם יש משהו שמצד אחד הוא רודף אחריכם, ומצד שני אתם כל הזמן בורחים ממנו, אז בבקשה, תתחילו לרוץ קצת יותר לאט, משום שהדבר הזה צריך להשיג אתכם, משום שזה התיקון. הרבה פעמים דבר שלא שייך אליך בכלל, אתה מנסה פעם אחת, הוא מנסה פעמיים, ותופס רגליים והולך. אבל ברגע שהוא חוזר פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, הוא חוזר יותר מדי פעמים, ואתה בורח והוא מצליח כל הזמן, הוא לא מאבד את את הריצה, את הרצון להמשיך הלאה, זה אומר שבאיזשהו מקום, יש לדבר הזה שייכות אליך, אז אתה צריך, כמו שזה, אל תקשה עליו כל כך, אל תעשה לו כל כך הרבה, כמו שאומרים, מאמצים שיצטרך להתקדם. אנחנו, בקערה שלנו, יש לנו את הביצה. את הביצה הנהוג לאכול בתחילת שולחן עורך. זאת אומרת, אין משהו ספציפי מיוחד שאנחנו עושים עם הביצה, חוץ מלאכול אותה, בתחילה שולחן עורך. אין זמן אחר לאכול אותה, וגם זה, זה רק נוהג, זה לא דבר שכתוב בצורה מפורשת מתי לאכול את הביצה. עכשיו, למה אנחנו בכלל לוקחים את הביצה הזו? אנחנו לוקחים את הזכר לקורבן חגיגה, ולמה דווקא ביצה? אני יכול לקחת לזכר לקורבן חגיגה חתיכת בשר? למה אני צריך דווקא את הביצה? אז אומרים שהביצה היא גם כן מסמלת את האבלות, כי זה עגול, והאבלות זה דבר שמתגלגל וחוזר בעולם. אבל ישנו פירוש מעניין מאוד של חתם סופר, שהוא לא רואה את הביצה באופן שלילי של אבלות, אלא הוא רואה אותה דווקא באופן חיובי. הוא אומר, עם ישראל דומה לביצה. כשאתה מבשל ביצה, ככל שאתה מחמם אותה יותר, ככל שאתה, כמו שאומרים, רוצה, הרי בדרך כלל, מה זה בישול? שאתה לוקח תפוח אדמה ואתה מבשל, אתה מרקח. אצל הביצה, ככל שאתה מבשל אותה, היא נעשית יותר קשה, היא לא הופכת להיות יותר רכה, זה הפוך על הפוך, משתנה לחלוטין. אז הוא בא ואומר שאנחנו בעצם רומזים לקדוש ברוך הוא, אני אומר לכם, זה רמז יפה מאוד. אנחנו רומזים לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, זה לא יעזור לך. מה אתה חושב? שאתה תביא צרות, אז יקרה משהו אחר? אנחנו רק נהפוך להיות יותר מחושלים, יותר חזקים, יותר דבוקים. אז עזוב, רד מה... איך אומרים? רד מהסטייל הזה, רד מהשיטה הזאת, ותתחיל, כמו שאומרים, לעשות דברים טובים, מכיוון שהדרך הזאת לא הוכיחה את עצמה, הדרך הזאת היא לא מקדמת אותנו לשום מקום. אחרי שאנחנו התחסנו לביצה שאוכלים בתחילת הסעודה, אני רוצה לעבור ליחץ. ביחץ אנחנו לוקחים את המצה האמצעית, ואנחנו חוצים אותה לשתיים. החלק הגדול אנחנו שומרים לאפיקומן, החלק הקטן אנחנו משאירים אותו בקערה, ועליו יאמרו את כל את כל ההגדה, לחם עוני. אומרים המפרשים דבר מאוד מעניין. הילד, הרי כל הליל הסדר מסתובב סביב הילדים בעצם. הילד מסתכל, הוא רואה, יש היום, בסדר, אמרו שהיום הלחם זה לא לחם, זה מצות, בסדר. הוא רואה, אתה לוקח את המצה, כל פעם שעושים, לוקחים את המצה, אז הוא רגיל, שוברים ובאים לאכול. ופה לא אוכלים. לוקחים, שוברים ומתחילים הרבה להתפלל ולהגיד ולהגיד ולהגיד, עד צאת הנשמה. והוא רואה. אז כאילו, מה פה קורה? זה עצמו גורם לו לשאול את השאלה מה נשתנה. שברתם את המצה, הראיתם שאתם רוצים להתחיל את הסעודה, ואתם לא עושים, אתם לא מביאים את האוכל. איפה האוכל? למה הכל נשאר? לא אכלנו שום דבר. אז למה אנחנו באמת עושים ככה? אז בסדר, הבנו את האקט של לגרום לילד לשאול שאלות. אבל למה באמת ככה? למה לא לאכול? באים בעלי הרמז ואומרים, יש כאן איזשהו מסר לילדים, כמובן למבוגרים, אני לא תמיד נעים לנו להגיד את זה למבוגרים, אנחנו אומרים לילדים ובאמצעותם מכניסים את זה גם כן ללב שלנו. אומרים בעלי הקבלה, יש כאן רמז. התאווה הכי גדולה אצל בן אדם זה תאוות האכילה. ליל הסדר זה לילה של רוחניות, זה לילה שאנחנו סופגים רוחניות, סופחים רוחניות לכל השנה כולה. באים לומר לילד, תשמע, צריך לאכול בריא, צריך לאכול טוב, אבל אם אתה לא תלמד את עצמך הרגלי אכילה, לעצור קצת את האכילה שלך, לשבור את המצה, להטמין אותה, מה לוקחים? לוקחים את האפיקומן, ומה עושים איתו? עוטפים אותו ומחביאים אותו, כן? שמים אותו, כמו שאומרים, בין שני קרים וכולו. אם אתה לא תלמד להחביא קצת
את התאווה של האוכל שלך. לא אומרים לו את זה במילים, אלא רק בסימנים. אם אתה לא תלמד להחביא את התאווה שלך, אתה הגדול, אתה המבוגר ואתה הילד, אז קשה יהיה לך מאוד להשיג דברים רוחניים בעולם, בחיים. אין דבר כזה שאתה עולה וטס כלפי מעלה ברוח, וביחד עם זה אתה גם כן מגושם כולך בתוך צלחת האוכל, בתוך הפפריקה ובתוך הזה והסלטים וזה, זה לא הולך ביחד. הרוחניות, הזוח הפנימי המחשבתי, הנשמתי מתגלה אצל האדם, לא חלילה בתענית, אבל הוא מתגלה כאשר האדם אוכל ויש לו הרגלי אכילת תקינים, זמני אכילת תקינים, כמויות אכילת תקינות, דברים מסוימים שמתאימים יותר לבריאות מאשר לדברים אחרים. לכן אנחנו גורמים לילד לשאול את השאלה דווקא בקטע הזה, משום שהמסר הוא לא רק מסר ליציאת מצרים של היום, אלא מסר לכל השנה כולה. עכשיו שימו לב, הזכרתי את החלק הגדול ואת החלק הקטן. המפרשים אומרים שכל ליל הסדר מחולק גדול לשתיים. חלק אחד מדבר על הגלות, החלק השני מדבר על הגאולה. החלק שעל הגלות הוא החלק הקטן. החלק של הגאולה הוא החלק הגדול, בדיוק כמו בצורה של פריסת המצה לשניים, חציית המצה לשניים. אנחנו את החלק על הגלות רוצים לגמור מהר, לא רוצים להתייחס אליו, אבל את ההלל, את ההודיה, את הציפייה, את ההכנה לקראת הגאולה, זה החלק הגדול. לכן, גם בהנהגתו של הרבי ראו את העניין הזה מורה חזק. ההגדה כולה רצה מהר, אבל כשהגיעו לקטעים שמדברים על ההלל נרצה, שזה כאילו החצי השני, שזה העניין של הגאולה, שם הייתה העריכות גדולה, משום שאנחנו רוצים לסמל את החלק הגדול, זה בשבילנו העיקר. ולכן, תדעו שכל כמה שהגלות הייתה ועדיין קשה, היא כעין וכאפס לגודל והאורך והטוב והאור והנעימות והחביבות של הגאולה האמיתית והשלמה, שאת זה אנחנו רוצים לרמוז בזה. אז לכן, בכל מקום שאתם נמצאים, שבעל הסדר חוצה את המצה, אז תזכירו לו, שלא יתבלבל, חצי קטן שישאר לגלות. את החצי הגדול תשאירו לגאולה, אנחנו מסמלים את זה, ואנחנו רוצים שזה גם ייראה ככה למשך כל השנה, בכל מקרה, כמו שאומרים, שהדברים הטובים, הדברים הגאולתיים, הם יהיו הדברים העיקריים והמשמעותיים שלנו למשך הזמן הבא עלינו לטובה. אחר כך אנחנו פונים לומר את הקטע, את הפזמון של הלך מעניה, די אכלו אבותינו בארץ המצרים. זה קטע שהוא כולו נאמר ארמית, אבל בתוך הקטע הזה של הארמית יש לנו פתאום סיום בעברית, בלשון הקודש, לשנה הבאה בני חורין. איך זה קרה שכל הקטע כולו הוא ארמית, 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 פתאום בסוף אנחנו מרביצים איזה חצי שורה בעברית, בלשון הקודש, מה קרה פתאום? אז יש את המפרשים הפשטנים, שהם אומרים, תראה, אנחנו פחדנו מהגויים, אז מה שקשור לגלות שלנו, אנחנו אומרים בשפה הארמית שהם גם כן הבינו אותה. אותו דבר זה הייתה השפה שהילדים מבינים אותה, הארמית. אז אנחנו אומרים אותה שהילדים יוכלו להבין את כל העניין. כשאנחנו מגיעים לקטע של הגאולה, כדי שהגויים לא יחשבו שאנחנו הולכים למרוד בהם, אז לכן אנחנו את הקטע הזה אומרים בעברית, כדי שהם לא יבינו. הגדילו לעשות חלק מהמפרשים שאמרו שהמלאכים ארמית לא מבינים, עברית מבינים. אז את כל הקטע של הגלות אנחנו שמים בצד, אומרים אותו בארמית, ואילו את הקטע של העברית שאנחנו רוצים שהמלאכים ישמעו ויעלו אותו כלפי מעלה ויעוררו את השמיים בשבילנו, את זה אנחנו אומרים בעברית. זה, כמו שאומרים, החלק הפשט. אבל בעלי הסוד, בעלי המוסר, אמרו שיש כאן איזשהו מסר נוסף בכל זה שזה בעברית וזה בארמית. יש כאן איזשהו... אבל זה נשמע סוד מה שאמרו. כן, אז עוד יותר. אז יש, זה האמת, מה שאמרתי עכשיו, זה בעלי ניגלה לחלוטין. שיבולי הלקט, בעל הרוקח, זה ניגלה לחלוטין, המקורות. אבל כשאנחנו מדברים על הצד היותר פנימי, מה הם באים להם, אומרים, תשמעו. תדעו לכם שהטבע של האנשים, ורומזים לנו את זה בהגדה של פסח לכל השנה, משום שיש לנו כאן תפריט לכל השנה, את הדברים הטובים, את הדברים שלא טוב לכם, את הקשיים, את הצרות, את הדברים הלא נעימים, זה כל האנשים סוגלים לשמוע. שלא טוב לך, הם מוכנים אפילו להשתתף איתך, אפילו להוזיל דמעה, הם יכולים להכיל אותך, אבל אתה תתחיל לדבר על מה אתה מצפה ומה אתה מקווה, ואיפה התקוות שלך, ואיפה העתיד שלך, ואיפה זה, לא כולם יכולים לשמוע את זה. אתם יודעים מי יכול לשמוע את זה? מלאכים.
אם יש לך בן אדם שהוא כמו מלאך, או בן אדם כזה חיובי, בן אדם כזה טוב, בן אדם כזה מקרים, אז באמת אתה יכול למלאכים, אתה יכול להגיד את זה. אז תגיד את זה בעברית, רק בשפה שהם מבינים. אבל ביום יום אתה צריך לחשוב פעמיים, מה אתה אומר ולמי אתה אומר, כי כל זמן שלא לא שחט הקדוש ברוך הוא את המלאך המוות ואת היצר הרע, אז עדיין הבני אדם יש להם, כמו שאומרים, קצת קושי. עכשיו, כשאנחנו סופרים את האותיות על פי הסוד של כל הקטע הזה, של היי לחמניה הזה שאנחנו אומרים, יש גרסה הלחמניה, אמרתי את זה קודם בגרסה הזאת, ויש היי לחמניה, אז כשאנחנו סופרים את האותיות, יש שם 28 אותיות, אני אומר מילים, 28 אותיות, מילים בקטע הזה של הלחמניה. באים בעלי הרמז ואומרים, למה בקטע הזה יש דווקא 28 מילים, מה המסר? רוצים להגיד לך ככה, תראה, כשיש לך לחמניה, יש לך גלות, יש לך מצרים, יש לך מרירות, אם אתה תסתכל על כל פרט ופרט בחיים שלך, אתה עלול להיכנס בדיכאון. כי אתה נכנס, אתה רואה לא טוב. אבל אם תסתכל על כל הקטע מתחילתו ועד סופו, על כל הסיפור מתחילתו ועד סופו, על כל המאורה מתחילתו ועד סופו, אתה יודע מה אתה תראה בסוף? מה הגימטריה של 28? המשיחיסטים יגידו יחי, והאחרים יגידו כוח, אבל מה העניין? כוח, מה היסוד? כוח. מה פירוש כוח? אתה פתאום מגלה שנכון שהיו דברים לא הכי מרנימים, אבל בסופו של סיפור ובמכלולו של סיפור, בגדול זה היה בסדר, זה היה סביל, זה עבר טוב. אז באים ומלמדים אותנו, אף פעם אל תסתכלו בחיים שלכם על הדברים הנקודתיים הפרטיים. תסתכלו על הדברים כמו שהם במכלול, וברגע שאתם תראו אותם כמו שהם במכלול, יהיה לכם כוח להמשיך הלאה, יהיה לכם עוצמה. אל תסתכלו על כל הקטע כולו, לא רק על הפרט כמו שעומדים לפניכם. עכשיו, ליל הסדר, אני חושב שמגיל הכי קטן כולנו יודעים, שהמטרה היא זה לפתוח את הילדים שהם ישאלו שאלות. שישאלו. אם אנחנו מצליחים לגרום לילדים טבעית לשאול שאלה, אז איך אומרים? מגיע לנו אפיקומן, מגיע לנו צלש. זה בעצם המשימה שלנו כהורים לעשות בליל הסדר. במרכז של ליל הסדר עומדת השאלה, מה נשתנה, שהילדים המתוקים, מהגיל הקטן, נגיד הגדול, כולם אומרים אותם. ואתה עומד ואתה תמה, אם רוצים שהילדים ישאלו שאלות, למה מלמדים אותם בגן את מה נשתנה עם המנגינה, והם חוזרים על זה כבר שבועיים לפני, וכולו, מה התועלת בזה? הרי המטרה שהוא יתעניין לבד, המטרה שהוא יפתח את הלב שלו, המטרה שאני הצלחתי לעניין אותו, אבל אם אני לא מצליח לעניין אותו, ואם אני לא מצליח לפתוח לו את הלב, אז מה התועלת בזה שהוא מדקלם? הנשתנה הלילה הזה, ועם המנגינה ודפקו לו את זה ככה בראש, טוב, הוא יודע את זה בעל פה. מה התועלת בזה? מה העניין בזה? אומרת החסידות דבר מעניין. אדם חכם בכל התחומים של החיים, זה אדם שיודע לשאול שאלות. אדם שפותח. הרבי הרייץ אומר את זה בליקוטי דיבורים, חוכמה זה סמל של לפתוח שכל חדש. אתה שואל שאלה, כל שאלה פותחת שכל חדש. אם אתה לא יודע לשאול, אז אתה תקוע באיזשהו מקום, כי אתה לא יודע לפתוח ערוצים חדשים, בעומקים חדשים, בתוך הבחינה שבה אתה נמצא. אז יש לי פה לפניי את האדם הזה, את הילד הזה, שהוא עדיין לא יודע לשאול כל כך יפה, הוא לא יודע לפתוח את העניין, הוא לא יודע לשאול. בתורה ובלילה הזה היא מתייחסת לכל סוגי הבנים. אז היא אומרת לך, אם יש לך ילד שעדיין לא יודע לשאול, אם אתה תכין לו שאלות, ואתה תלמד אותו אפילו עם מנגינה ככה יפה את השאלות שאתה רוצה שהוא ישאל. והוא ידקלם את השאלות האלה כמו מדקלם. אבל תדע לך שעצם זה שהוא למד שאלה שהכינו לו, זה מפתח לו את הראש, זה מפתח לו את השכל. לכן יש כאן שיטה בהגדה של פסח, איך הופכים ילד שאינו יודע לשאול לילד חכם שיודע לשאול. איך עושים את זה? על ידי שאלות. או שהוא ישאל את השאלות, או שאנחנו נשאל בשבילו את השאלות. אבל סוף כל סוף, אחרי שהוא הרבה זמן יחזור, ויראה את הדברים כמו שהם, וזה גם יעורר אותו לפעם הבאה,
המקרה הבא, לנוסחה הבאה, לנס הבא, שגם לא יהיה את השאלה באופן טבעי. עכשיו אנחנו נתעמק רגע בסגנון של של הבנים, יש לנו ארבעת הבנים, חכם, רשע, שתם ושאינו יודע לשאול, אז אנחנו נתייחס לשתי נקודות בניסוחים של הבדלים שבין חכם לבין הבן הלא חכם, הבן הרשע. אז בגדול, שניהם שואלים שאלות. זה שואל, מה העבודה הזאת לכם? זה הרשע. החכם שואל, מה העדות, החוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקנו אתכם? אז יש פה שאלה, אבל כשמתעמקים בשאלה, אנחנו שמים לב להבדל בטון של השאלה. הרשע, השאלה שלו היא יותר מה? מה? החכם, השאלה שלו היא לא מה, אלא היא יותר למה. אני רואה, אני מקבל, אני מכיל את מה שאתם עושים, אבל אני שואל למה? למה זה ככה צריך להיראות? מה העניין שכאן נמצא? וכאן נותנת לנו ההגדה הגדרה מאוד מעניינת ומאוד מדויקת, שאנחנו נוכל להכיר מה זה נקרא בן אדם רציני וחכם לחיים. כשאנחנו שומעים שאלה מבן אדם, אנחנו יכולים לקלוט את המהות שלו, את המציאות הפנימית שלו. כשאנחנו שומעים שאלה, חכם מה הוא אומר, אני הייתי אומר חכם מה הוא שואל, רשע מה הוא שואל, האדם מגלה את עצמו בשאלות שאותם הוא שואל, בשאלות שאותם הוא אומר. אז זה מעניין. החכם הוא טיפוס כזה, שכשהוא שואל שאלה, הוא לא בא ואומר, תגיד לי, מה זה כל השטויות האלה? אתם מכירים את הסגנון הזה? מה זה כל השטויות האלה? מה זה כל הקשקוש הזה? זה הסגנון של אחד שלא נכנס בכלל לעניין. הוא לא מנסה לחדור לראות את השני, להבין את השני, להרחיל את המקום של השני. כולך, מהקצה של הציפור עד הקצה העליון של הראש, אתה כולך מוזר לי, אתה כולך משונה לי, עזוב, רד לי מהעיניים, אתה משונה ומוזר. זה תנועה של אדם לא לעניין. הוא לא לעניין משום שהוא לא מנסה להכיל אותך. האדם החכם, הוא שומע, נראה לו משהו מוזר, אז הוא שואל, אני לא שואל שכאילו אתה מיותר פה, אתה לא מיותר, אבל אני שואל אותך, אבל למה? אבל למה זה ככה? תן לי את הנימוק, תן לי את הטעם, תן לי את הסיבה, שאני אוכל להרגיש גם כן שייך לעניין. זה עוצמה של בן אדם חכם. בן אדם חכם רואה את המציאות, מקבל אותה. קודם כל אני מקבל שאתה כאן. קודם כל אני מקבל את המציאות, אני מקבל שאתה בן אדם, אני מקבל שיש לך רצונות, אני מקבל שיש לך הנהגות, אני מקבל שיש לך קריזות. אני מקבל את זה. עכשיו אני שואל, למה? זכותי, אני רוצה להבין את זה יותר טוב. אבל אם אתה לא מקבל דבר מלכתחילה, אם רשע אל תתעסק בכלל. אם הוא לא מקבל את המהות שלך מההתחלה, אז אין לך בכלל מה לעשות איתו. זה הבדל לשוני אחד בין הבן החכם לבין הרשע. הבדל נוסף, אנחנו רואים את ההבדל של מתי אני רוצה לשאול את השאלה. כשהתורה מדברת על החכם, אז היא מתחילה מלכתחילה עם הקדמה מאוד מעניינת. כי ישאלך בנך מחר למור, מה העדות וחוקים המשפטים אשר ציווה השם אלוקינו. הבן החכם לא שואל מיד. הבן הרשע, הוא מסתכל על המקום, הוא מסתכל, מה זאת? מה זה? של מה זה? אז הוא רואה משהו מוזר, מיד הוא פותח את הפה, מיד הוא צועק. אדם חכם, בעקבות מה שאמרתי קודם, הוא אומר, רגע, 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 אם הם עושים את זה, כנראה שיש להם איזושהי סיבה. בואו ננסה לחשוב למה הם עושים את זה. יום שלם הוא חושב להבין למה הם עושים את זה, ומכיוון שהוא לא מצא את התשובה, אז הוא שואל אותך מתי? מחר. כי הוא לא יודע את התשובה, אז הוא שואל מחר. אבל אדם שלא מנסה להבין אותך, שלא מנסה לקלוט אותך, שלא מנסה להכיל אותך, אז הוא רוצה את התשובה מתי? כאן ועכשיו. אם הוא היה חושב עוד קצת, לפעמים הוא היה מגלה את התשובה לבד, ואתם יכולים להודות על עצמכם, שיש הרבה שאלות שהיה יותר טוב שלא תשאלנה. אתם שומעים אנשים שואלים אתכם שאלה, עזוב, עוד 5 דקות תהיה כאן, עוד 10 דקות תהיה כאן, עוד חצי שנה תגור כאן, כל השאלות שאתה שואל,
לא יהיו כבר שאלות. הרבה שאלות היה יותר טוב שלא ישאלו, משום שככל שעובר הזמן, מגלים שהשאלה פשוט לא שאלה, וצריך פרספקטיבה פשוט לראות שהשאלה היא לא שאלה. אבל הרשע שלא מעוניין לקבל את התשובה, זאת אומרת, זה טיפוס, זה לא אדם מסוים, זה סגנון. הוא לא מעוניין באמת לקבל תשובה, אז הוא רוצה את התשובה כאן ועכשיו. אתה בא ואומר לו, עזוב, כנס לעניין, בוא שב קצת תלמד, בוא תראה, תחוש אותנו, תראה את האווירה שלנו, ואז איך אומרים, אתה תיכנס לה, יש המון דברים שתוך כדי הכניסה לאווירה כבר מסתדרים. הוא לא רוצה להיכנס לאווירה, הוא רוצה תשובה. הוא רוצה תשובה עכשיו, תשובה עכשיו. וזה אחת הסיבות שהרבי כל הזמן אומר, שכשאני מגיע אליך בן אדם, והוא רוצה ממך תשובות תותחיות, אז למה התורה? אז למה משה? אז למה מי אמר? איפה האלוקים? וזה, דע לך, הבן אדם הזה, שים אותו בצד. הוא לכתחילה לא בעניין. הוא לא רוצה לשמוע תשובה. וזה מוכח בשטח, זה בדוק. משום שאתה כל דבר, ככל שהדבר הוא קשה יותר, והוא עמוק יותר, אתה צריך קצת פרספקטיבה כדי לקלוט אותו. אתה לא יכול להכיל אותו מיד. אמר את זה הרבי פעם, בגאונות, היה פרופסור שבשנות ה-60 הגיע ל-770 ורצה להפוך להיות בחור מן המניין בשנת השבתון שהוא קיבל. הוא הפך להיות פרופסור, היה סטודנט באוניברסיטה, קראו אותו לימים פרופסור חנוכה. אז הוא נכנס לרבי ליחידות, הוא אומר, תשמע, יש לי שנה פנויה ואני מוכן להיכנס ללמוד קצת על יהדות. הרבי התלבט, כאילו לא נראה. בסוף הוא אמר לו תנאי, אני מוכן, כאילו, תהיה עליי, על חשבוני, הכל, אבל אני מבקש ממך רק דבר אחד. אל תשאל את עצמך, במשך חצי שנה ראשונה, מה אתה עושה כאן? אין לך שום כלי לענות לעצמך על השאלה הזאת. וזו נקודה נורא נורא פסיכולוגית אמיתית, משום שלא כל שאלה יש עליה תשובה. שאלת? קח תשובה. זה תשובות, אם תשאל אותי מה השעה, אני אענה לך תשובה ככה. תשאל אותי מה המספר שלוקח לתל אביב, לרחובות, למזרח, וזה, אני יכול לענות לך תשובות כאלה. מה המספר טלפון של? זה תשובות קצרות, זה אינפורמציה, זה לא נקרא תשובה. אבל כשאתה מדבר איתי על תשובה ועל עומק ועל פתיחה של איזשהו רעיון חדש, האדם זקוק לפרספקטיבה, ואם יש לך את הפרספקטיבה הזאת, מה טוב, אם אין לו, אין לו. זה ההבדל בין צורה של אדם חכם לצורה של בן אדם פחות חכם. שאינו יודע לשאול, הרבי לוקח אותו ונותן מבט חדש על הטיפוס הזה. הוא אומר, תדעו לכם, יש אנשים שהם חכמים בדבר אחד, וחוץ מכבודכם הם רשעים בדבר אחר, והם שאינו יודע לשאול בדבר שלישי, והם תם בדבר רביעי. אל תחשבו שהטיפוסים האלה שבהגדה הם טיפוסים תיאוריים, הם יכולים כולם להיות באדם אחד, תלוי במה. אומר הרבי, אבל השאינו יודע לשאול, מלמד אותך בדיוק מי אתה. כשאתה רוצה לדעת מי אתה, או מי האדם שעומד לפניך, יש לך טיפ לכל החיים. תבדוק במה האדם הזה שואל שאלות. באיזה נושאים? מה התפריט שם? באיזה שעה אוכלים כאן? מה, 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 כמה פעמים ביום? יש עוגיות כל הזמן, תה וקפה? כל הזמן. אז אתה יודע שהבן אדם הזה לא יוצא מחוץ למושגים הגסטרונומיים של המטבח. זה הבן אדם. מהשאלות של האדם אתה יודע מי הוא. אדם אחר בא לרדת, מתי ההרצאות, מתי הלימוד, מתי הזמן תפילה, מתי זה. זה הכל בהתאם למהות הפנימית של האדם. תקשיב לשאלות שלך. תקשיבו לשאלות של האחרים ותדעו בדיוק איפה הם נמצאים. השאינו יודע לשאול, הוא חכם מחוכם, אומר הרבי. דבר איתו בענייני מסחר, דבר איתו בענייני זה, תראה איזה גאון. אבל כשזה מגיע לדברים אחרים, אז הוא לא. הוא טעון טיפוח באותם הדברים. וזה לא בשביל שרוצים לבייש אותו, אלא כי רוצים להעמיד אותו על המקום הנכון. רוצים שידע איך אני מעביר את עצמי, שאינו יודע לשאול במצב אחד, ליודע לשאול באותו מצב, איך אני מתקן את עצמי, איך אני מעמיד את עצמי במקום הנכון. עכשיו, למה שמים את השאינו יודע לשאול ליד הרשע? זה הולך חכם, רשע, טעם, ושאינו יודע לשאול. איך יכול להיות? הרי זה לפי סדר. חכם הוא הכי גבוה, רשד, טעם, שאינו יודע לשאול בסוף, מה עשית ממנו? בחור נחמד, לא יודע לשאול שאלות. מה אתה רוצה? הרי דיברנו קודם, לומדים את הילדים מה נשתנה וזה, להוציא אותם מהשאינו יודע לשאול. נו, בגלל שבן אדם לא יודע, שמת אותו בסוף, יש לו אינטליגנציה נמוכה. אנחנו ביהדות מודדים בן אדם לפי האינטליגנציה? זה לא פייר. את השאלה הזאת שאל הרבי פעם.
אז הוא אומר, הבעיה היא כזאת, וזה פתח לי את העיניים כשראיתי את זה, זה דבר שהוא מיוסד על התוועדות שלו בשנת תשנ"ג. הוא אומר, תשמע, תלמד, אני לא מבקש ממך להאמין, היהודי, לא מבקש ממך לעשות, לא מבקש ממך כלום, תלמד. איך אמר את זה פעם הרב הדין אבן ישראל? הוא אומר שהוא הרי גדל כנער בקיבוץ, לא דתי. הוא אומר, אבא שלו לקח אותו, אני חושב בגיל 15, ושכר לו מורה, כנראה גם המורה לא היה דתי, אבל זה לא משנה, שכר לו מורה שילמד איתו גמרא. הוא הפך להיות אחר כך, איך אומרים, הכותב התלמוד, הביור התלמוד הראשון, למד איתו, בתור ילד לא שומר שבת, הוא למד גמרא. ומה אבא שלו אמר לו? זה תפס אותי מאוד. אבא לא דתי. אבא שלו אמר לו, שלא תהיה עם הארץ. עכשיו, הרעיון הזה, בדיוק אומר אותו הרבי בשיחה של תשמ"ם ג', אומר, אני לא מדבר איתך בכלל על תעשה, תקיים, לא מדבר איתך. דע לך, יהודי יכול להתעורר בשלוף אחד, בניצוץ אחד. אבל אם הוא יתעורר והוא בור ועם הארץ, ההתעוררות הזאת לא תתפס על כלום. אבל אם הוא יודע משהו מהחיים שלו, אז ההתעוררות הזאת תתפס. וזה נקודה שהיא חשובה מאוד. לבוא לעם ישראל ולהגיד לו, תשמעו, תלמדו. כן תקיימו, לא תקיימו, אנחנו לא מדברים איתכם על זה בכלל. תלמד את המסורת, תלמד את ההיסטוריה, תלמד את הפרשנות, תלמד את הגדולה היהודית, תלמד את הגאונות היהודית שהייתה במשך כל הדורות. מספיק לי שתלמד, תלמד. אחרי שתלמד, תן לקדוש ברוך הוא כבר לעשות את השאר, הוא ידליק את האדם בזמן, ואז זה ייכנס, כמו שאומרים, לתוך מסגרות של אמונה, של בינה, של דת וכנצה בזה. לכן אומר הרבי, שאינו יודע לשאול, הוא הכי חמור. הוא הכי חמור משום שאת הבן הרשע, אני בשלוף אחד עושה צדיק. בשלוף אחד עושה חכם. הוא מתעורר, בא לו הניצוץ, הוא הופך להיות בשנייה, כי הוא רשע, אבל הוא שואל, הוא מתעניין. הוא בפנים, הוא בעניינים. לעומת זאת, השינוי יודע לשאול, לא בעניינים. אנחנו צריכים לדרוש שהבן אדם קודם כל יהיה בעניינים. ואז כשהוא נמצא בעניינים, נשאיר את שאר הדברים לעיתוי, לזה. ולכן אם בא בן אדם ואומר, שלום, אני אתאיסט, אתם יודעים כמה כאלה היו לי? כמה אתאיסט, אני רק רוצה לשבת פה בלי כיפה ולשמוע שיעור. אני למדתי מרב זלמן אבלסקי, השליח גדול של הרבי בארץ, או חוץ לארץ וכו', הרבי ניתן לו לברך אנשים, הוא לא, לא הייתי, יוכלו לשבת אצלו בשיעור בלי כיפה. ראיתי פעם שהוא למד שיעור בשדה תעופה, ישבו אצלו אנשים בלי כיפה, וכל פעם שהיה נכנס איזה חבד, תגיד להם לשים כיפה, תגיד להם לשים כיפה. והוא תמיד היה עושה, תעזוב, תעזוב, תעזוב. וכל הציניקנים הכי גדולים של השיעור שלו הם כאלה חסידים, לא רק הם, יש להם כבר נכדים חסידים. ולמה? תדע, תלמד, תשאר, תשאיר לקדוש ברוך הוא. יש דברים שאתה צריך לתת, שהדברים הם יזרמו כמו שהם. אחר כך אנחנו ממשיכים, אחרי ארבעת הבנים, אנחנו ממשיכים הלאה את ההגדה. מתחילה היו עובדי עבודה זרה אבותינו, ואחר כך הקדוש ברוך הוא קרבנו למקום. בהתחלה הם היו עובדי עבודה זרה. אומר הרבי, עם ישראל? עם ישראל, שלא שינו את שמם ולא שינו את לבושם, עבדו עבודה זרה לעץ ואבן, בני יעקב, אברהם, יצחק ויעקב עבדו עבודה זרה. אומר רבי, זה לא ככה גס כמו שאתם חושבים. ואחרי שהוא מסביר את זה, אז אנחנו מבינים שמתחילה עובדי עבודה זרה, לא סתם אנחנו אומרים את זה היום, גם אנחנו צריכים משהו לתקן. הוא אומר, הם היו במצרים כל כך הרבה שנים, 210 שנים, הם התרגלו שהכל תלוי בנילוס. הנילוס עלה, שמחים. הנילוס למטה, עצובים. הטבע, הטבע, המילה הגסה שהזכרתי אותה קודם, הטבע הוא החיים שלנו, אנחנו לא תלויים אלא בטבע, יעלה ירד, יעלה ירד. הוא אומר, זה עשה אותם לעובדי עבודה זרה במחשבה, הם לא השתחוו לעץ ואבן כמו טמבלים, לא זה היה הבעיה שלהם, אבל הם חשבו שהטבע הוא זה שקובע. החיים, כל הדברים הגשמיים שאנחנו נעשה, חוקי הטבע הם אלה שמזיזים את הדברים. בזה גם אנחנו צריכים תיקון. לכן אומרים לנו את זה ברמז. מתחילה היו עובדי עבודה זרה אבותינו. הם הלכו אחרי ההסתכלות, כאילו הטבע הוא הקובע. ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, אנחנו צריכים להשתחרר מהבחינה הזאת ולצאת.
והיא שעמדה לאבותינו ולנו. למה והיא? והיא זה בחינת נקבה, זה בחינת קבלה. למה הם הלכו אחרי הטבע? שאתה עשו כל הזמן רק בעצמך, אתה רוצה רק לקבל, אתה בחינה כזאת נמוכה, אתה לא יכול, כמו שאומרים, להתקדם. לכן, אחרי והיא שעמדה, אנחנו צריכים להפוך, כמו שאומרים, את הסקאלה, צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות. אין לנו בכל התורה כולה ביטוי כזה, צא ולמד. צא, צא, יאללה. צא, צא, צא מעצמך, החסידים אומרים בית, צא, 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 צא מעצמך. עד שלא תצא מעצמך, האדם, האיש, האישה, זה לא משנה, מבחינת נוקבה נמצאת גם פה, גם פה. לא תצליח, עד שלא תצא מעצמך, לא תצליח לצאת מבחינת המקבל לבחינת המשפיע. זה דבר ראשון. דבר שני, צא ולמד, ולמד. יש פעמים שאנשים אוהבים וורד ככה מחמם לב. וורטים זה דבר יפה, אבל אם אתה רוצה לשנות השקפת עולם, זה לשבת וללמוד. השקפת עולם לא משתנת. אתם שמים לב, ההגדה של פסח זה לא איזה וורט אחד קצר. זה אומרים ואומרים ואומרים עד שהמעיים כבר מתהפכות. ואם עושים שם עוד פירושים, אתה בכלל מתייבש. צא ולמד. אם אתה רוצה להפוך לבחינת משפיע, שב ללמוד. זאת אומרת, אתה צריך תנועה של הטענה, והטענה ארוכה. מישהו שאל אותי פעם, למה המאמרים של חב"ד הם ארוכים, ארוכים, ארוכים? תגיד איזה וורט כזה שנכנס לפופיק חזק, והכל יהיה בסדר. למה אתה צריך עוד עמוד ועוד עמוד ועוד פירוש? אמרתי לו, צא ולמד. אתה לעולם לא תצליח לשנות משהו בסוויץ' ועוד להפוך מבחינת מקבל בתודעה לבחינת משפיע בתודעה אם לא ישבת ולמדת ושזה יהיה ארוך, אם זה קצר, אם זה שטחי, זה לא מחזיק זמן הרבה מעמד. אחר כך אנחנו עוברים ללבן הארמי. לבן הארמי הפך להיות השונא הכי גדול שלנו בהגדה של פסח. לבן ביקש לעקור את הכל, ועכשיו אנחנו, כמו שאומרים, ניצלנו ממנו, השם הציל אותנו. מה אנחנו יושבים היום בשנות ה-2021, המאה ה-21, ואנחנו רוצים להבין מה הסיפור של לבן נכנס לנו בחיים שלנו פתאום. חבר'ה, לבן זה קרוב משפחה. לבן הוא היה סבא. יש לנו סבא אברהם, יצחק ויעקב. יש לנו סבא יצחק, סבא לבן. זה סבא, זה קרוב משפחה. דבר שני, לבן, מה הוא רצה? זה פשוט הייתה קנאה. יעקב מאוד מאוד הצליח, עשה הרבה כסף, וזה הוציא את העיניים ללבן. אז באה התורה ואומרת, אתה חושב שהאויבים האמיתיים שלך זה אנשים כאלה שרוצים, איך אומרים, להעיק עליך? זה אנשים שמקנים בך. הם האויבים האמיתיים שלך. לבן, זה שמקנה בך, הוא זה שמבקש לעקור את הכל. לרגע אל תחשוב, יש אויב שהוא אויב חם, אויב שבא כאילו להרוג אותך, ויש אויב שהוא אויב קר, לבן, קר, נעים, עם חיוך, עם זה, הוא סבא נחמד, ואתה חושב שמי הוא המסוכן יותר? זה האגרסיבי. לא האגרסיבי הוא המסוכן, הקנאי הוא מסוכן. האדם שכמו שאומרים, ההצלחה שלך מוציאה אותו מן הכלים, זה האדם, אנחנו אומרים, שאתה צריך להיזהר ולהישמר ממנו עד מאוד. אתם יודעים שמשה רבנו נתן לנו מתנה כשהיינו במצרים. המתנה שהוא נתן זה שאנחנו נוכל לנוח בשבת. הוא הצליח לשכנע את פרעו שבתוך ה-210 שנים האלה, בתוך הזמן הזה הוא הצליח לעשות שיהיה לנו יום מנוחה, כי אחרת עבדו שם 7 ימים. הוא אמר לפרעו, מה יעזור לך שהם עובדים כמו סוסים? לאט לאט הם נחלשים, הם לא עושים את העבודה כמו שצריך. כדאי לך לתת להם שבת מנוחה. ועל זה כתוב בתפילת שחרית של שבת, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו, מתנת חלקו זה השבת שהוא נתן אותה לעם ישראל כשהם היו עוד במצרים. שואל הרבי, מה הבעיה? עם ישראל עבד בשבת, הם לא עשו שום עבירה בשבת, למה משה רבנו דאג שהם לא יעבדו בשבת? אז הרבי ככה נכנס בהיבט ההלכתי, עוד לפני מתן תורה, אומר, הם בנו את הערים פתאום ורמסס. כל ער שהם בנו מיד נשבר אחר כך. אומר הרבי, המלאכה שאסורה בשבת מהתורה, מדרבנן גם דברים אחרים אסורים, אבל אז לא היה דרבנן, זה היה רק התורה. הדברים שאסורים מהתורה זה רק אם יש להם קיום, אבל אם אין לזה קיום, אז אין לזה איסור. אז מה משה רבינו?
עשה כאן, איזה מתנה טובה הוא נתן לעם ישראל. הרי בלאו הכי הם לא חיללו שבת, גם אם הם היו עובדים בבנייה, בבנייה כזאת שנהרסת ונשברת, היא לא שווה כלום. אומר הרבי רעיון גאוני. לא מנוחה. אומר, אתה יודע, זה פירוש הפשוט, אבל הוא כאילו רצה להציל אותם מחילול שבת. אומר הרבי פירוש עמוק מאוד. אומר, היהודים במצרים היו בגלות פנימית. הם ניסו לרצות את המעבידים שלהם כל הזמן. כל הזמן לעשות עליהם רושם. הם ניסו להיות בסדר עם המצרי שעומד מעליהם. לכן ליהודי לא היה אכפת מבחינתו שאחרי שהוא בונה הקיר ייפול לבד. אבל אני עשיתי, הוא יכול להגיד לי משהו, יכול לבוא אליי בטענות, לא יכול להגיד לי כלום. אני הייתי בסדר. ויהודי יש לו את הטבע הזה שהוא רוצה להיות בסדר. הוא רוצה להיות בסדר עם כל אלה שסביבו ששונאים אותו, אבל הוא רוצה להיות בסדר. זה היה התיקון שלהם. הם הרגישו שאם אנחנו בנינו, אנחנו בסדר עם המצרים. בא משה רבינו, אמר, עזבו את כל זה, מה אתם מנסים לרצות את המשוגעים האלה? מה אתם מנסים לעשות להם? שום דבר. אין פה בנייה, אין פה כלום, רדו מהם. תעשו את העבודה, כמו שאומרים, למחצה, לשליש ולרביע, אל תשתגעו יותר מדי. אחר כך יש כאן מסר שחוזר פעמיים בהגדה, מסר מדהים, איך אתה מתייחס לאויבים שלך? הייתה מכת צפרדע במצרים. אז חז"ל אומרים שעלתה בהתחלה צפרדע אחת, ועיקו אותה, והיא הוציאה נחילים נחילים עד שמתמלאה מצרים. אומר הרבי, אתה יודע מה רוצים ללמד אותך בזה? יש לך אויב, יש לך שונא, יש לך המצרי שעושה לך את המוות של החיים שלך. אז צריכים להניש אותו. אז בודקים בדיוק מה הוא צריך לקבל. נעלה לו צפרדע אחת. אתה לא צריך להיות אכזרי ולקעקע אותו לגמרי. צפרדע אחת מספיק. את שאר העונש שלו הוא יעשה לעצמו. הוא ייקח את הצפרדע הזאת, הוא יקה אותה עד שהוא ייפול בידיים של עצמו. גם כשאתה צריך כבר למנוע מבן אדם איזשהו דבר, אתה לא צריך לעשות את זה כמו שאומרים, איך אומרים, לא ישיר אבן על אבן מהחיים שלך. לא ישיר אבן על אבן מהמעשים שלך, לא. אתה תיתן את העונש, אתה תיתן את המוסר, אתה תיתן את המילה במינימום, את השאר, לא. וזה אותו דבר חוזר על עצמו בסיום הסדר, כשאנחנו יוצאים החוצה לאליהו הנביא, ואנחנו אומרים, שפוך חמתך אל הגויים. הלשון, יש פעמיים בתנ"ך הפסוק הזה, פעם אחת הוא מוזכר אל הגויים, זה בתהילים, אחר כך בירמיהו הוא מופיע, שפוך חמתך על הגויים. הגרסה שעם ישראל אומר, תסתכלו באגדות, זה בתהילים, שפוך חמתך אל הגויים. אומר הרבי, אתם יודעים למה? שפוך חמתך על הגויים, כך נבוט, כך זה, שבור להם על הראש, נפץ להם בקבוקים על הראש, תרוג אותם, תחלה אותם, תשרוף אותם, תשמיד אותם, זה על הגויים, כנס בהם עד הסוף. שפוך חמתך אל הגויים, איך אומרים? גם שהוא רשע, וגם שהוא הציק לי, וגם... קצת רחמנות צריכה להיות לך. ככה בקטנה, מה שצריך לקבל כדי שישתוק, מה שצריך לקבל כדי שלא יזיק לי, נו מילא. אבל אתה לא צריך, ואני אומר את זה, הגויים, כל אחד יש את הגוי שבקרבו, יש פעמים שאנחנו יוצאים מהחוצה, מהעצבים שלנו, אז איך אומרים? משתוללות לגמרי. בחור, גם כשאתה משתולל, אבל שיהיה בטעם, שיהיה בגבול, שיהיה במידה, אל תחלוי, אל תתפרק לחלוטין. צפרדע, הבנתי, אבל אתה מספיק, בקטנה, אמרת את המילים שלך, גמרת, הבנו את המסר, אתה לא צריך עכשיו להתפרע עם כל המילים שיש לך באוצר, המילים הרחב שלך, וכל הפכת שולחן אחד, למה אתה צריך להפוך גם את השולחן השני, וגם את הכיסאות, וגם את המפות, הבנו את המסר. וכיוצא בזה, זה מסר לנו גם כן לכל השנה בנושא הזה. דוגמה נוספת לוקח הרבי את מכת ברד. מכת ברד היה נס, היה שם גם אש בפנים, וגם קרח מבחוץ, והברד ירד בצורה כזאת שהוא מלופף עם אש ומים ביחד. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא עושה אף פעם ניסים לחינם. בשביל מה הוא עשה את הנס המשונה הזה של מכת ברד שיורד אש ביחד? אומר הרבי דבר מקסים, אומר תדע לך, המצרים הם טיפוסים גאים מאוד. ומאיפה הוא מוכיח את זה? הוא מוכיח את זה מהתנך. המצרים היו אומרים, יאור לי ואני עשיתי, זה פרעה מצרים. אומר רשי, אני איני צריך לעליונים, כי לי יש את היאור והוא מספיק לי לכל צרכיי. אומר הרבי שהסיבה
שמצרים נקראה ערוות הארץ, משום שהם אמרו, אנחנו לא צריכים שום כוח, אנחנו מסתדרים לבד. זה הנחיתות הכי גדולה, זה המקום הכי נמוך, ערוות הארץ. המצרים היו גאים שהם מסוגלים לעשות הכל לבד. בא הרבי ומגלה לנו את הפסיכולוגיה של האדם הגאה. אדם גאה, הוא מראה לך מבחוץ, למה אתה חושב שאתה מזיז לי? פרצוף לך? אתה לא תופס אצלי מקום בכלל. אדם כאילו גאה, הוא הולך מעדנות, רגוע, שלב, מזיז את הראש שלו ימינה ושמאלה, וכאילו מאפאף ככה לאט, וזה זה הקור. הוא מפגין קור. אומר רבי, אל תאמין לאף מילה שהוא אומר. מתחת לקור הזה יש אש, שהוא בוחן את הריסים של העיניים שלך, כמה אתה ממצמץ כשהוא מדבר איתך. ואם אתה מקשיב או שאתה לא מקשיב, ואם אכפת לך ממנו או לא אכפת לך ממנו, מאוד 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 נוגע לו מה אתה חושב ומה אתה עושה, או מה אתה אומר, או מה אתה הולך להגיד. אל תאמין לו. כשאלוקים רצה להקות את המצרים, הוא לקח ברד, אש בפנים, אתם גאים בפנים, מראים את עצמכם קרים בחוץ, קחו מכה על הראש. האדם הגאה, תדע לך שככה הפרצוף שלו נראה, קר מבחוץ ואש מבפנים. אז לרגע אל תאמין, לרגע אל תאמין, שהוא באמת לא אכפת לו ממה שאתה עושה וממה שאתה מכוון. אדרבה, מאוד חשוב לו, מאוד נוגע לו. אחר כך אנחנו מגיעים לשיר המקסים, דיינו. די, דיינו, די, דיינו. ויש שם 15 דיינו, תתוו דיינו יש לנו שם. וכתוב שהם מכוונים כנגד משהו רוחני. בבית המקדש היה לנו מדרגות שהיו עולים מעזרת הנשים לעזרת ישראל, היו 15 מדרגות, וזה כנגד הדיינו הזה של ההגדה. מה הקשר? אז אמרנו קודם שכל העניין של ההגדה זה שהאדם יצא מבחינת מקבל לבחינת משפיע. אם יש לך בן אדם שרק רוצה שיפנקו אותו, איך אתה גורם לו שהוא ירצה לעשות משהו בחיים עם עצמו, שהוא ירצה להתאמץ, ירצה לצאת מעצמו, איך אתה עושה לו את זה? התשובה היא, אם הוא ייקח והוא יבדוק את כל הדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא עשה לו, אבל בתנאי שהוא יראה אותם ברצף, דיינו, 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 והרבי הרייט אמר, אסור להפסיק באמצע. את השיר, את הסיום של הפזמון, די, דיינו, די, דיינו, תעשו רק בסוף. אבל תגמור את הכל בבת אחת. אם אתה רוצה להשתנות ולהרגיש שהיה כיף לך בחיים, טוב לך בחיים, אתה מוכן לא רק לקבל, אלא גם להשפיע, אתה צריך להיות בן אדם כזה שכמו שאומרים, אני עושה עכשיו חשבון על כל הדברים הטובים שהקדוש ברוך הוא היה לי, שם את כל הגז על זה, ולא מפסיק באמצע, אז אני אוכל להשתנות מבחינה אחת לבחינה שנייה, אז אני אוכל להתקדם. עוד רמז אומר הרבי, אם אתה רוצה להתקדם בחיים שלך, אל תעצור באמצע לטפוח לעצמך על השכם. למה אומרים לך להגיד הכל ברצף? כי אם אתה עוצר אפילו רק לתת תפיחה קטנה על השכם, זה כבר מוריד אותך למטה. תן את הגז עד הסוף בלי הפסקות. ברגע שאתה נותן עד הסוף בלי הפסקות, אז יש סיכוי, כמו שאומרים, שאתה יוצא לאור גדול. אחר כך, לקראת סיום, ברכת גאל ישראל, אנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא, הוציאנו מעבדות לחירות, ומשיבוד לגאולה. אחד מהפרשנים המיוחדים של ההגדה של פסח זה דון יצחק אברבנאל. אז הוא שואל, יש פה כפל לשון. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מעבדות לחירות. הבנתי. משיבוד לגאולה. מה זה? זה כפל מילים. אתה חוזר על עצמך. זה אותו דבר. בשביל מה הכפל הזה? אז הרבי מסביר, עבדות לחירות, מה הכוונה? זה שמראש השנה של... אנחנו יצאנו בפסח. מראש השנה של אותה שנה, אנחנו כבר הפסקנו לעבוד. פסקה עבודה מאבותינו מראש השנה, כבר לא עובדים. זה נקרא שיצאנו מעבדות לחירות. מה זה נקרא שיצאנו משיבוד לגאולה? אתה כבר לא עובד, אבל אומרים לך שאסור לך לצאת ממצרים. אתה בתוך... אתם זוכרים את התקופה הזאת? בטח שאתם זוכרים. אסור לצאת מהארץ.
שדה תעופה סגור. אתם יודעים, היו אנשים שקיבלו אולקוס רק מהעובדה ששדה התעופה סגור. מה אכפת לך? אין לך אין לאן לנסוע, אין לך איפה לחיות, תראה נוף, תראה, לא, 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 לא. אני לא יכול לצאת לשם. והתורה מקבלת את זה, שהאדם שאומרים לו, אתה סגור פה, אפילו שאתה יכול, אתה לא בסגר, אתה לא בבידוד. רק מכל המדינה הזאת אתה לא יכול לצאת. יכול להיות שבועות שלמים שהוא לא יוצא מהרחוב שלו או מהעיר שלו, וזה לא אכפת לו. אבל עכשיו שאומרים לו, אתה לא יכול לצאת מהמדינה, הוא מרגיש כפות, הוא מרגיש כפוי, הוא מרגיש עבד באיזשהו מקום. עם ישראל, בשלב הראשון שלו, הפסיק לעבוד. אנחנו לא עובדים למצרים. בשלב השני, אבל הם עדיין הרגישו בשעיבוד, משעיבוד לגאולה זה שאתה לא תגיד לי איפה אני אלך ואיפה אני לא אלך. תן לי ללכת איפה שבא לי, תן לי ללכת איפה שנוח לי. אז בשלב הראשון, אנחנו באים ואומרים, אנחנו רוצים לא לעבוד את היצר הרע, מעבדות לחירות. בשלב השני, אנחנו רוצים ללכת איפה שבא לנו, ולא איפה שאתה אומר לי ללכת. וזו הבקשה הפנימית שאנחנו מבקשים בהגדה של פסח, ואנחנו מגיעים למרור. אנחנו עושים מהמרור, שבליל הסדר עושים ממנו עסק, וזה נשמע לא פייר. למה עושים מהמרור עסק? גם שמים אותו על הקערה, ולא פעם אחת, אלא פעמיים. גם אומרים כן עשה הלל. גם מברכים עליו ברכה. גם בסדר ה, איך אומרים, הסימנים של ליל הסדר, לא רק בקערה, גם הסימנים, אנחנו מזכירים אותו, מרור, קורר, שולחן, עורף. למה זכה המרור לעוצמה כל כך גדולה? רבי אלימלך מליז'נסק אמר דבר מאוד מעניין. הוא אמר, תדעו לכם, לולי הצרות והצער שהיה לעם ישראל במצרים, לולי הקושי והמרירות שהאכילו אותם המצרים במצרים, הם היו נטמעים בהם לחלוטין. מה שהציל את עם ישראל במצרים, זה היה שהמצרים עושים להם קושי בחיים. ולכן, זה איזושהי צורת חדשה של הסתכלות, שכשיש משהו שלא טוב לך בחיים, תדע לך שכשם שזה לא נעים, בבית אחד, באותו הרגע זה שומר עליך מהמון דברים שאתה לא יכול לדעת אפילו כבר מה יותר חשוב. עכשיו, זה לא רק זה. המרור הוא סמל של היצר הרע. המצא היא סמל של היצר הטוב. בשלב הראשון, במרור, אנחנו לוקחים את החסה או את החרן, לא משנה מה שלוקחים למרור, ומטבלים אותה בחרוסת. החרוסת זה פירות מתוקים. בשלב הראשון, כשהיהודי רוצה להתגבר על היצר הרע שלו, הוא בא ליצר רע ואומר, אתה יודע מה, בוא נלך בראש שלך, אבל בכיוון חיובי. אתה עצבני, אתה כעסן, אתה זה, אז תכעס על דברים שצריך לכעוס. אתה לא משנה עדיין את הטבע שלך. אבל הלל הזקן לא מסתפק בזה, זה בשלב הראשון. בשלב השני, הלל הזקן אומר, כן, עשה הלל. בזמן שבית המקדש היה קיים, היה לוקח את המרור ואת הקורבן פסח, וכורך אותו במצה. המצה זה היצר הטוב. אנחנו לא מסתפקים בזה שאנחנו עשינו התקפיה ליצר הרע, שלא יעשה את הרע שלו, אלא ישתמש באותו הסגנון. הוא רוצה להיות רובין הוד. הוא גנב, אז הוא בסדר, אני אמשיך הלאה לגנוב, אבל אני אגנוב מהעשירים, אתן לעניים, איך אומרים, זה השלב הראשון, זה לטבול את המרור בחרוסת בלבד. אני ממתיק את הטבע הרע של הגניבה קצת בקטנה. אבל הלל אומר, זה לא מספיק. הדרך האמיתית היא, זה שאתה לגמרי הופך את עצמך מצד אחד לצד שני, כורך את המרור, את היצר הרע, בתוך המצא, שזה היצר הטוב, ואתה משתנה מבחינה אחת, לבחינה שנייה, ויוצא, כמו שאומרים, לחלוטין. אנחנו יצאנו ממצרים, אומר דוד המלך בתהילים, ביד חזקה ובזרוע נטויה, ואנחנו אומרים את זה גם כן בהגדה של פסח. ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. מה זה יד חזקה? שהקדוש ברוך הוא השביט את כל המקטרגים שאנחנו לא נצא ממצרים. היו מקטרגים רוחניים. כתוב במדרש, היה מלאך שקראו לו עוזה, שקטרג על עם ישראל, שלא יצאו ממצרים. מה זה עוזה? זה היה שמו. ויש בזרוע נטויה, זרוע נטויה זה שלא רק שהקדוש ברוך הוא לא קיבל את הקטרוג שלו, אלא שהקדוש ברוך הוא התנקם באותו השר, כך כותב האלשך הקדוש, התנקם באותו השר, שלא רק שלא ידבר, אלא שהוא עוד יקבל מנה על הראש. מה מלמד אותנו הפסוק הזה, שהקדוש ברוך הוא יוצא אותנו ביד חזקה ובזרוע נטויה? שכשיגיע, יגיע הזמן,
כל אחד ואחד בגאולה הפרטית שהוא צריך לה, ושתבוא מיד, ושליל הסדר ייתן איזו השראה, כל אחד במה שהוא צריך. כשיגיע הרגע, ושיגיע העיתוי, שהיד החזקה, כמו שאומרים, תצא ותתגלה לרגע אחד, אל תחשוב שאתה תישאר עוד זמן בקושי או בגלות. הקדוש ברוך הוא יערוף את הראש של עוזה, ויתנקם בו, ויכניס בו, ויגמור אותו, כדי שאתה בסופו של דבר תוכל לצאת לאור גדול. ואני רוצה לסיים בנקודה אחת חשובה. י' א' בניסן. י' א' בניסן לא סתם שהוא בהכנה לחג הפסח, זה בהשגחה פרטית יצא. י' א' בניסן זה השגחה פרטית. הרבי קודם כל מלמד אותנו כלל גדול. פעם התווכחו שני בחורים בישיבה. אנחנו יודעים שהתנ"ך שלנו, התנ"ך של עם ישראל, הוא מחולק לפרקים. אנחנו יודעים שאלה שחילקו את הפרקים של התנ"ך היו נוצרים, כמרים נוצרים. אז התווכחו ביניהם תלמידים של הישיבה והם אמרו, אנחנו צריכים להתחשב בחלוקה של הנוצרים? עבר שם הרבי לידם, הם עצרו אותו, שאלו אותו, רבי, להתחשב בחלוקה הזאת? לראות בה ערך עליון? לראות בה השגחה פרטית? אמר להם הרבי, בוודאי שכן. אם בסופו של דבר, דבר מסוים מתקבל, אז אנחנו יודעים שזה בהשגחה פרטית מאת הקדוש ברוך הוא. חלק בלתי נפרד מגאולה של בן אדם, זה שהוא יודע להשלים עם המצב, כך רצה הקדוש ברוך הוא, זה העניין, זה המטרה, והוא יודע להתקדם עם זה, ויודע להתעלות עם זה. ואז הוא מגיע לדרגה שנייה. מהי הדרגה השנייה? שהוא יודע להכיר את עצמו בדיוק מהו החלק שלו ששייך לו באופן אישי. מוריי ורבותיי, אנחנו בשלעי בחירות. מה ההבדל בין אדם פוליטיקאי לבין אדם שהוא לא פוליטיקאי? אדם פוליטיקאי זה אדם שהולך רק אחרי מה שאחרים אומרים, מה שאומרים סקרים, מה שאומרים מה שזה, מה שהציבור יאהב, מה שנראה וכיוצא בזה. אדם אמיתי שהוא לא פוליטיקאי, הוא זה שמוביל מהלכים. הוא לא נגרר אחרי משהו, אחרי מישהו, אלא הוא זה שגורר קדימה. כדי שהאדם יוכל לגרור מישהו או משהו קדימה, הוא צריך להכיר את עצמו ב-100%, ללא שום ספקות, ללא שום תהיות. כשהרבי הרשע בנה את הישיבה שלו, ישיבת חב"ד, תומכי תמימים ברוסיה, אז אמרה לו אמא שלו, הרבנית רבקה, אמרה לו, תשמע, עם האוכל אתה סגור, אני אבשל להם. אבל מי יבוא אליך לישיבה בכלל? האנשים מחפשים עכשיו כל מיני השכלות מודרניות, לימודים חיצוניים וזה, לבוא ללמוד על אריך אנפין ועל עתיק יומין ועל פרצוף אק ועל 10 ספירות הגנוזות, את מי זה מעניין? הוא אומר לה, תדעי לך, נשמה יהודית, רק תשמע שיש מקום שמחלקים שם האלוקות, היא תרוץ ותבוא. והמילים האלה שהוא אמר, היו כל כך מדויקות, גם לזמנו וגם לזמננו. כל העולם מלא בפיתויים, כל העולם מלא בדברים שמושכים, אבל הנשמה היהודית נשארה תורה, ידעה לשים את האצבע, זה האמת, וזה דבר שישאר, וזה דבר נצחי. אנחנו לא רק אנשים כאלה שנמשכים אחרי משהו, אנחנו בתוכנו, כולנו, כל העם היהודי, כולו, מעל ועתה, כולנו מנהיגים, יש לנו את זה בפנים, אנחנו רק צריכים לגלות את זה מהאלם אל הגלוי, וזה מה שרצה הרבי. הרבי רצה שכל יהודי וכל יהודייה וכל ילד וכל ילדה יגלו את כוח המנהיגות הפנימי שיש בהם, ויוציאו אותו מהאלם אל הגלוי. ואלף בית של מנהיגות, אתם יודעים מהי? היה פעם בחוץ לארץ איזה רב מאוד מאוד מוכשר, שקראו אותו רבי אייזל חריף. היה שמו חריף, לא על שם המשפחה, אלא בגלל שהוא באמת היה חריף. אז כשהוא התקבל לעיר איפה שהוא בא, העיירה סלונים, אז הוא אמר להם, אני רוצה, יש לי תנאי. התנאי הראשון אני רוצה, שיהיה ראש ישיבה שמלמד את התלמידים שיעורים חוץ ממני. נו, אז הם בלעו את הכדור. חשבו שהרב יהיה ראש הישיבה, והוא באמת היה מתאים לזה, הוא רצה שיעמידו ראש ישיבה תחתיו. טוב, אחרי זה הוא אומר להם, אני רוצה עוד בקשה אחת, זה עוד משכורת, אתם מבינים, כן? משכורת לראש ישיבה. אחרי זה הוא מבקש, עוד משהו אחד אני רוצה שאתם תשימו דיין שהוא זה שיענה את השאלות לאנשים. אמר לו, כבוד הרב, מה אתה תעשה? יש ראש ישיבה שאומר שיעורי תורה, ואם יש דיין זה פוסק ודיני תורה וכל אלה, אז מה אתה תעשה?
אז הוא אמר להם משפט שכמה שזה נראה לנו מצחיק, זה מאוד מאוד נכון בשביל המודעות העצמית של האדם. הוא אומר, אני אדאג שהדיין לא יתערב לראש ישיבה, ושהראש ישיבה לא יתערב לדיין. אתם יודעים מה זה נקרא, מה זה נקרא מדינה מוצלחת, מה זה נקרא קהילה מוצלחת, מה זה נקרא בית מוצלח, שכל אחד איש על מחנה ואיש על דגלו, אף אחד לא מנסה להתערב לשני, כל אחד יודע מהו מקומו, מהו כישרונו, משתדל לעשות אותו בצורה הכי טובה והכי מוצלחת, זה מנהיג. מנהיג זה אחד שיודע מה הוא מתערב, מה הוא לא מתערב, מה הוא אומר, מה הוא לא אומר. הרבי אמר על עצמו פעם שאני חושב עשרות ומאות פעמים לפני שאני אומר משהו לציבור. אם אני רואה ש-50% הם לא יצליחו לעשות מה שאני מבקש, אני לא מבקש. לא אומר בכלל, אני בודק את הכוח, אני בודק את היכולת. לכן גם אנחנו, כשאנחנו פונים למישהו, כשאנחנו מבקשים ממישהו, מנהיגות. מנהיגות, אתה מסוגל, אתה בדקת, הוא יכול, הוא ייקשל, הוא יעמוד בזה, הוא ימחץ תחת זה, זה חלק בלתי נפרד. היה בירושלים, העורך האנציקלופדיה התלמודית, קראו אותו הרב שלמה יוסף זאבין, היה איש של ספר, היה איש מוכשר, והציעו לו, בגלל שהיה מקורב לכל החוגים המי ומי של הרבנות הראשית, הציעו לו פעם אחת להיות הרב הראשי של ישראל, הציעו לו להיות הרב הראשי של ירושלים. כל פעם שהוא כתב לרבי על זה, הרבי אמר לו, אתה, שאתה איש של ספר, אתה, שאתה איש של רוחניות, אתה הולך לזה, כאילו, לתפקיד הזה אתה הולך, שאתה צריך לבזבז את הזמן שלך כל כך על, על כל מיני עיסוקים, על כשרות כאן, ואז, היה אחד מגדולי החסידות, שקראו לו התולדות יעקב יוסף מפולנה, היה מגדולי תלמידיו של הבעל שם טוב, אומרים עליו שהיה הסופר הראשון של הבעל שם טוב, הוא היה איש של ספר במידה מאוד מאוד חזקה, הוא לא נעשה כמו שאומרים אדמור עם חצר וזה וזה, היה שקוע בעבודה שלו, אתם יודעים למה? כי הוא היה מנהיג, אבל איזה מנהיג הוא? לא היה לו בכלל אנשים. מנהיג, אתם יודעים מי הוא? מי שיודע להנהיג את עצמו, מי שיודע להגיד מה אני כן, ויודע גם להגיד מה הוא לא. הוא היה איש כהן, כהן קצת היה כזה קפדן, הנה הכהן שלנו הלך, הוא לא יהרוג אותי עכשיו, ואיש כזה, איש חם וזה, והוא היה... יש לו ארבע כאלה. כן, אני יודע, אני הבחנתי. והוא, כמו שאומרים, והוא ידע לבוא ולהגיד, אני מתאים להמשיך הלאה להפיץ את החסידות בתחום שאני חזק בו, ואלה שמתאימים יעבדו עם הציבור, כי אני לא רוצה להקפיד חלילה על בני אדם. איזה הוא חכם, איזה הוא עשיר, איזה הוא מנהיג, היודע להכיר את עצמו במקומו הנכון. וזה מה שהרבי דורש מכל אחד ואחד, ולזה גם כל אחד ואחד יכול להגיע. אז לכן, כשאנחנו בליל הסדר, במיוחד כשפותחים את הדלת לאליהו הנביא, ואנחנו כמובן מבקשים גאולה, גאולה פרטית, גאולה כללית, אבל כמובן עניינים רוחניים. המתנה הכי גדולה שאנחנו יכולים לקבל עוד בזמן של גלות, מעבר למתנות הגדולות של הגאולה האמיתית והשלמה, זה שאנחנו נדע לדעת להנהיג את עצמנו נכון. מה כן? ומה לא, והכי חשוב, להיות שלם ב-100% עם מה שאתה, מה שאת. זה הדבר הכי חשוב. ואז כשהבן אדם הגיע למדרגה הזאת, הוא הגיע לחירות האמיתית שלו. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. תודה רבה. אני הייתי חבילה של חבילות.